נרדמתי באופן מיידי, אבל עשיתי סיודי. אולי עוד לא התפסתי דגם תלת ממדי, אבל עשיתי סיודי. אולי עוד לא יצאתי מצטיין גדודי, אבל עשיתי סיודי. אולי לא כי הקעתי נשר אגדי, אבל עשיתי סיודי. אולי עוד לא מילאתי את קיסריה לבדי, אבל עשית סיודי את צ'רמר. סבתא זה נכון, כן עשיתי סיודי. גם אני, גם אני, ואתם כבר עשיתם ביטוח סיעודי? לקוחות כללית, ביטוח סיעודי של הראל מ-13 שקלים בלבד לחודש. מצטרפים בגיל צעיר וזכאים לפיצוי המרבי. להצטרפות כוכבית 9838 או באתר כללית. עשיתי סיעודי.